אבל שם יש לנו מטרונית. אז אין לנו עכשיו, רק בעשר פעמים יש לנו.
שתיים. וסיימתי.
부르다 하는 건가? תגיד לי, איפה הנדל את יושבים? למה אתה? שמח. Пишка. אה, אחי, אני נמצא ליד הבריכה הישנה בפועל. יש לך פה אנטנות של דור 4, אחי, ודור 3 של כל החברות. אוי ואבוי. הוסטל סקנצ'לסה.
אחי, מינוס 59 ליד האנטנה, אחי, זה עדיין לא עובר לדורוב. תסתכל, אני מחבב ומדליק את הנתונים, יהיה לי דור 4 אחרי הכי תשעה שלי לך כבוי מדליק, הנה ישר דור 4 אחי. ישר אל תהיה, אתה רואה? ותהיה את הספיד טסט. למה הפלאפון לא מתחבר לדור רבה? כי דבר ראשון, אולי את לא מרגישה בספיק שתי מים ואולי זה קרבן. לא יודע, יכול להיות שאתה חושב. אני חושב את זה, אני חושב את זה. Thank you.